אותו? גם רוצה שאני אסריט אותו. למה לא? להרים עד שאתה עולה לגובה העיניים. אתה לא נעצר עד הקרקע. כל הזמן במגמה של להרים את הסטיק, אבל עד לגובה העיניים. זה פשוט. יאללה, תראה. בלי להתערב לו יותר מדי. קדימה, תייצב עכשיו. תרים עוד. גובה העיניים. בסדר? תייצב אותם. זהו. תוריד טיפה, לא, טיפה. תקשיב לנו בריאות, יורד טיפה מרחף, מעולה, תוריד. אוקיי, בואו תוריד לגמרי. להוריד במכה, בא שנייה אחרי שאתה